שלום שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום. מי שמפתח ומייסד התחום של רפואה אולטימטיבית, דווקא בימים אלה, שאנשים דואגים יותר. איך הרפואה האולטימטיבית יכולה לעזור לאנשים לחזק את המערכת החיסונית, להביא את כל הכלים של רפואה אולטימטיבית אל האנשים, אל תוך נקרא לזה המבנה הפיזי שלהם? אפשר לעשות את זה גם אצלנו במרכזים, בלי חשש, אין שום בעיה, אפשר להגיע ואפשר לעשות את זה במדויק אצלנו. ומי שמעוניין, אנחנו יכולים לעשות את זה גם מרחוק. זאת אומרת, אפשר היום להבחן אדם, אפשר לשמוע מה קורה עם אותו בן אדם, מה הצורך הבריאותי שלו, ובעקבות זה להעניק לו, לפי הצורך שלו, את בדיוק מה שהוא צריך. כמו לומר, אם זה יהיה מהצד הפסיכולוגי, אם זה יהיה מהצד הפיזי, אם זה יהיה מהצד האנרגטי שלו, אם זה מהצד הביוכימי שלו, אנחנו נכוון אותו, נטפל בו, כאילו שהוא נמצא אצלנו במרכז. זאת אומרת, אנשים שפונים היום למרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, ובאים ואומרים, רוצים לבוא למרכזים בתל אביב, בירושלים, לעבור טיפול וייעוץ ואבחון, אפשר, אתה והצוות מקבלים ומטפלים כרגיל. היה ויגידו, רוצים, אבל רוצים לעשות את זה מהבית, אפשר, מטפלים כרגיל באמצעות טיפול מרחוק, באמצעות וידאו, כן. קל ופשוט. אמת. זה בדיוק מה שאנחנו עושים כרגע, בהחלט. וזה עובד? אנשים מרגישים בתוך התהליך הזה את כל הכלים של הרפואה האולטימטיבית שמחזקת את מערכת החיסון? בהחלט. אם כמו שאתה עכשיו משדר או קולט אותי, כך אנחנו יכולים לעשות. כי אנחנו בסך הכל יצורים אנרגטיים מורכבים ביותר, ואנחנו מכוונים אותך בהתאם. ואם בהקשר הזה אפשר לדמות את זה, אחד מקופות החולים המובילות בישראל בקמפיין אדיר בשלטי החוצות, שכל המומחים שלהם נמצאים דרך הסמארטפון וזמינים וכולי, אותו דבר, גם מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, באים, מייעצים, משוחחים, מכוונים, מטפלים ועוזרים. בהחלט. פשוט לשיר פרטים, כאן ועכשיו, מרכז דרימר לרפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך. תודה.